חברים, שלום. רוצה לנצל את ההזדמנות לפני החג להסביר איזה דבר שכבר דיברתי על זה ותמיד זה לפעמים חזר על עצמו. חברים, אמניטה מוסקריה זו פטריה מאוד לא פשוטה. פטריה שמנית, פטריה שהיא משמשת את האנושות אלפי שנה, ויש עליה מסורת של אלפי שנה, דורות על גבי דורות של אנשים שהשתמשו בה והיא עזרה להם. עכשיו, היא מאוד שונה מכל החומרים הומאופתיים או מכל מיני דברים שיצא לנו לקחת לפני. היא לא דומה לכוסית וודקה, למשל, שלוקחים, להבדיל אלף הבדלות, שלוקחים כוסית וודקה ומיד מרגישים משהו, או שלוקחים שחטה, להבדיל גם כן, ומיד מרגישים משהו. ואנשים גם חושבים שהם יקחו עכשיו כפית של מיקרודוזינג ומיד הרגישו משהו. ואז מתחשבים, אומרים, וואי, לא מרגיש. חברים, אתם לא עשויים ולא אמורים להרגיש משהו אחרי חצי שעה. וגם יכול להיות לא באותו יום, כי אמניטה כלעצמה היא סוג של קביים, כן? סוג של כלי עזר למוח שלנו. לדעתי ולדעת כמה חוקרים, היא בסך הכל מה שעשה לא פחות או יותר שחזור שרשראות נוירונים במוח, שזה נקרא נוירוג'נזיס, נוירוג'נזיס אולי. אז היא סוללת מסלולים חדשים לחשמל במוח ומרננת אותם מסלולים שנסתמו. אבל אם אין חשמל, אין לה מה לעשות. חברים, מי שחשב שהוא ייקח אמניטה וישב בספה ויבוא לו אליהו הנביא אולי, אז לא. היא עוזרת לנו לעשות דברים. גם אם אתה רוצה לנוח, היא תעזור לך לנוח. ואם אתה רוצה לעשות דברים, היא תעזור לך לעשות דברים, אבל צריך לרצות לעשות דברים. אז תרצו לרצות.